לילה טוב, אורות התשובה, אנחנו בפרק י"א, מסיימים אותו היום בעזרת השם, באות ו' שלו, שהיינו באמצעה, עצרנו באמצע. אז טוב, האמת היא, אני רואה שבעצם כל הסוף זה בעצם פשוט חיזוק של כל המהלך פה, שדיבר בעצם על הדקדוק, אני מקצר, שמדקדק הקדוש ברוך הוא עם צדיקים, אבל במובן הכללי. של כל עם ישראל, שזה נועד למרק את הכיעור ואת העטיפה השלילית שיושבת על הגרעין הטוב בכל מעשה עם ישראל באשר הוא. ממש ככה, זה הסיכום של הדברים שלנו פעם קודמת. שכל מה שישראל עושים, עיינו עוד מעט נגיע לפרשות האלה, סיפור יוסף ואחיו, זה הכל מלמעלה, הכל לשרת מטרה קדושה. כולל החטאים, כולל הפשעים, כולל האוסלו, כולל כל מה שאמרתי פעם קודמת. כל השטויות שהם עושים. רק שזהו, שזה לא, מכיוון שזה דברים שמלובשים ברע, אז זה לא, זה צריך לנקות את הרע הזה, וזה על ידי איסורים לא עלינו. זה המפתחות לכל מה שאנחנו, כל מה שאנחנו עוברים עכשיו, זה פשוט מפתחות. תחשבו על זה. לא קלטתי. עד כמה. אבל זהו, זה השורה התחתונה. ובשורה התחתונה, אחרי הניקוי הזה, אז הכל טוב ממש, לא היה רע בכלל. כאילו, תארו לעצמכם על הסיפור של יוסף ואחיו, אנחנו כאילו בכלל לא מדברים על, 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 על הצד הרע שבזה, כאילו. כי זה שירת את המטרה הקדושה של עם ישראל שצריכים לרדת למצרים ולצאת ברכוש גדול, ויעקב שחייב לרדת, והיה צריך לרדת אפילו אסור בשלשלאות, אבל הוא ירד עכשיו כמו האבא של האברך. יוסף של השר הכי חשוב במצרים, כאילו לא היה פה שום דבר, אבל אנחנו יודעים שהרוגי מלכות ועשרת הרוגי מלכות וכל אבל אנחנו הכל בעצם בגלל עשרת השבטים האלה, עשרה אחים שהתנהגו לא בסדר עם יוסף, מסרו אותו, מכרו אותו במחיר נעליים, איך שמע המדרש. זהו, זה הסיפור. אבל זה, אין לך יותר הדגמה של מה הכוונה תשובה מאהבה, שזדונות הופכים לזכויות, שהנה פה היה פה זדון והוא הופך לזכות ממש. זהו, זה ההקדמה של להגיע לפיניש. ומתוך שאין דבר אבוד בכל מעשיהם של צדיקים, ועליהו לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח. תראו איזה דיוק. לא ועליהו לא ייבול וכל אשר ואשר יעשה יצליח, אלא וכל אשר, כולל הדברים הרעים כביכול, שאצל עם ישראל גם רע זה פשוט לכאורה, זה פשוט זה טוב בטח בכיסוי. על כן צריך כל חטא, גם קל וקטן שבקטנים, להזדקק כדי להיות מוכשר לשמש אותו הפועל הכללי העליון והמצוחצח שנועדה לו כל תנועה של נשמה קדושה. איזה ניסוחים. כל תנועה של נשמה קדושה. כי יודע השם דרך צדיקים, מדייק הרב, רק השם יודע, במקום שכל שר עפי כל נוצר לא יגיעו. וכל תשובה מאהבה באה עד אותו המקור הפנימי, שמשם כל העשוי הוא טוב ובניין של תום ויושר למפרע. זה הסיפור. שמתגלה, אבל מתגלה בסוף. כי זה בהתחלה זה נראה כמו חטא. מתגלה בסוף. מצד שני, כדי שזה יתגלה בסוף צריך ייסורים, כשזה בא בצורה של חטא חס ושלום. אז שמשם כל העשוי הוא טוב ובעניין של תום ויושר למפרע. והזדונות המתהפכים לזכויות אינם צריכים ליצירה חדשה,
זהו, זה, אבל יש עכשיו מפתח גדול. כשאנחנו אומרים, איזה חידושים. כל פעם אנחנו, אני אתפעם חדש פשוט. כן, מה זה, איך זה עובד שזדונות נעשים לזכויות? כי הם אף פעם לא היו זדונות באמת. זה הנקודה, זה לא איזה הוקוס פוקוס. שבא איזה מאחז עיניים ואומר, את רואים פה עבירה? אופס, עכשיו אני אתנית מצווה. באמת איך זה עובד? פשוט, כשיש תשובה מאהבה, אז מתגלה הדבר הזה שאף פעם בעצם לא הייתה שם עבירה. אבל זה מעניין, כי הוא מדבר פה, זה הקשר עם, זה צריך לעיין פה, צריך לחשוב על זה פשוט, לא לעיין, זה לא, זה עוד חידוש, שבעצם הוא מנסה להגיד שהאיסורים שבאים על עם ישראל כדי לנקות ולגלות שכל מעשיהם הם רק טוב, רק בעניין של טוב ויושר, זה לגמרי מקביל למהלך של תשובה מאהבה. שכאילו, מה זאת אומרת, מה הקשר בין איסורים לתשובה בעצם? זה כאילו, באופן הרגיל, איסורים זה הדבר שאמור אולי, כאילו, זה משהו שבא בלי קשר לתשובה. זאת אומרת, יש מי שעושה תשובה בגלל שהוא בגלל איסורים, פתאום הוא עושה תשובה. אבל זהו, זה כנראה באיזשהו מובן קוסמי כזה, זה כנראה אותו התהליך איכשהו. זאת אומרת, איסורים שבאים לישראל זה כמו שאדם פרטי עושה תשובה מאהבה. אני ככה מבין. מה, אני לא יודע, משהו פה, משהו מעניין, משהו צריך לחשוב. כי הוא אומר, בכל אופן, והזדונות המתהפכים לזכויות אינם צריכים ליצירה חדשה, כי אם להתגלות מקוריותם. כן, הוא אמר את זה קודם, שזה הזיקוק ומידת האיסורים במרכי החטא. כלומר, המזקקים את החטא הבא מעומק הטוב מכל קיור החיצוניות שלו, ומעמידים אותה לסודו הפנימי החי, חיי אמת וקודש. זה המשפט, אני חוזר מהמשפט, על משפט מהשיעור האחרון. טוב, בכל אופן, זהו, אז... אבל פה החידוש הוא, שבאמת, כשאנחנו רואים שזדונות הופכים לזכויות, זה לא שיש פה איזה באמת היפוך של שום דבר. לא צריך פה לייצר איזה משהו חדש. והזדונות המתהפכים לזכויות אינם צריכים ליצירה חדשה, כי אם להתגלות מקוריותם פשוט. כאילו תסיר מהם את הקליפה, יתגלה מה שהם באמת, זה שזה זדונות מתהפכים לזכויות. כי גם השמיים החדשים והארץ החדשה, שעקרונית זה המשפט, זה משפט שכאילו אומר שיהיה משהו חדש במשיח. שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות בימי המשיח, אינם צריכים חידוש, כי קיימים ועומדים הם שנאמר, כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה, אשר אני עושה עומדים, יעמדו, לא נאמר, אלא עומדים. נראה לי שזה, אבל זה דרוש שלא לדעתי. לא שחזל אמרו ככה. אני חושב, אני לא בטוח. אני לא יודע אם מישהו אמר יעמדו, לא נאמר, אלא עומדים. בכל אופן, אבל המסר הוא זה, עוד פעם, שזה, שמה שיהיה פה לעתיד הוא בסך הכל גילוי של מה שכל הזמן קיים, ופשוט צריך לגלות אותו, באמת לגלות אותו, לא לחדש אותו, יש מאין, צריך לגלות אותו בסך הכל. וכל זה באמת, זה מקביל לה, ומסביר את המהלך של תשובה מאהבה. טוב, אין לי יפי. סיימנו פרק י"ב, סליחה, סיימנו פרק י"א, לילה טוב.